יש הרבה שירים שאני כתבתי, ורובם אני כתבתי, שאני אפילו סולד מהם. זאת אומרת, כשאני שומע את זה במקרה ברדיו, אני סוגר את הרדיו עד כדי כך. אני לא אוהב את זה, זו תקופה שנחתמה עבורי. הצרה הגדולה ביותר זה שזה נשאר על תקליטים. אנשים משמיעים את זה. אתה לא יכול לצלצל אליהם להודיע לא להשמיע את זה. אבל אני מקבל את זה כחלק ממעברים שהיו לי בחיים, וזהו. בליבי עכשיו, בתוך ליבי, ליבי, כמו הרבה צללים, כמו הרבה שבילים, כמו עשן, היא רק שלי עכשיו, היא בחובי, כנוף הבעלים, הם אינה כחולים, עכשיו היא כאן, אהבתי ה... התחלתי לשיר לפני 10 שנים, לא היה לי שום קו. זאת אומרת, שרתי, כמו שבן אדם, ילד, רוצה, עולה על הבמה ושר. לא חשבתי מה אני שר ולמה אני שר. במהלך הזמן זה התחיל להעסיק אותי. האמת היא שגם בהתחלה לא חשבתי שזה מקצוע. אני שר, ואני שר את עצמי. לפעמים רע, לפעמים טוב, לפעמים חיוך, לפעמים עצוב. אבל לא... אני בכלל לא זמר, אני לא... לא ראיתי את עצמי אף פעם כזמר. זה שיר פרידה, אז בואי רק עם לי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשם. אני אומר תודה ואחר כך נושק. יש גיל מסוים שאנשים מוכנים לשמוע אותך. ואני חושב שעד עכשיו בכלל לא היו מוכנים לשמוע אותי, לא הייתי מספיק... גם היום אין לי מספיק שערות צבע בשביל שאני אהיה בודד או עצוב או נפגע או שיהיה לי מה להגיד. ואני חושב שעכשיו אני מתחיל לעבור לגיל הזה שאולי יאמינו לי לכל מיני דברים שאני אומר. את אינך יודעת מה מאוד יפ יפי, מה זקופות רגליים, מה נפלא הקו, אמרו מזת חמדת שוקייך, בעוזמה וברוך, בגנדרנות ובחן, כעקבות מגלים על גבי תל חול שלאחר הקרי, את אינך יודעת מה מאוד יפ יפי. זה לא בדיוק מונולוג של שלמה ארצי. התוכנית מדברת על אנשים צעירים בארץ. אני לא מייצג של אף אחד. אני נציג של עצמי. אבל בגלל שאני נולדתי פה, ואני חי פה, ועברתי מסלול מסוים של תנועת נוער וצבא, ואבא וילדים וכל מיני דברים כאלה, אז, ובגלל שיש לי אולי את הדבר הזה שאני עולה על הבמה, אז אני אומר דברים. הנה מה שאת, יונה ששילחתי לראות הקלו המים, ואם תם כל הדור והחטא, הנוכל מחדש לשחט יונתי. שום דבר לא מצאת במדבר, רק עלה במדבר. למה את שותקת? למה את ממלאה פיך זית? פתחתי לך חלון, ראיתי באופך ובני אופך, אבל הלב התפלל, נשובך התפלל, למי יש כוח להישאר לבד בערי הררה? ברגע שאני אוהב מישהי, ואני כותב את זה בשיר, אז אני בטוח שיש באולם עוד 400 שאהבו פעם, או אוהבים עכשיו, או יאהבו פעם. ואם בצורה זו או אחרת המילים שלי עוברות דרך הפילטרים שלהם, אז אני אומר אותם נכון. זה לא דברים גדולים שאני אומר. אני מדבר על הדשא, לא יותר. גבר הולך לאיבוד
מרפסת בין שיחי השרח ומתנדנד כשהרוח נכנסת הוא נעזב הוא נושר בסתם אל תהי כועסת הוא מאוהב תבואי אליו לפעמים הוא נרגע כשאת פה יש לו דרכים משונות את אוהבת אותו יש לו דרכים משונות את אוהבת